חכו שנייה, אני צריך לסדר משהו. אוקיי. עכשיו אנחנו נעשה כל פעם קסם אחד. נגיד, תבחרו קלף, נגיד לך. נגיד, בחרתם בזה. נגיד שזה זה. אוקיי. נשים את הקלף על הרצפה, כדי שתראו את העל שלו על הרצפה, הנה. עכשיו, נשים אותו, לא נשים אותו. עכשיו תראו לי מתי לעצור. לא, נעשי. עכשיו תראו מתי לעצור. לא, וואי. עכשיו תראו. אתם לא רואים משהו שונה בחבילה, נכון? אז יופי. עכשיו תאמרו לי מתי לעצור. נגיד עכשיו. אז מחלקים את החבילה? לא. עכשיו אומרים לי, אני רוצה לעצור. נגיד... לא. עכשיו תאמרו לי מתי לעצור. נגיד עכשיו, אוקיי? אז עכשיו הופכים. ומוצאים את הקלף שכאן. מוזר. אז עכשיו, קוראים זה סט. אז לפי החוק צריך לספור כאן 6 קלפים. 6. וכאן יצא, ספרתי 5. 6. גם 6. ולפי החוק צריך לספור כאן 6. אבל כאן יש לנו רק 3, אז נותן פשוט הקלף. ו6. זה אומר שהכל תלוי בקלף הזה. סימן שהקלף הזה 6. אבל מצטער לומר לכם, ילדים יקרים, שהקלף הזה ריק. או בשתי הצדדים. או שאולי... תודה לכולם בקסם הבא.